היום לא נפתור תרגילים, רק נסביר על מערכת הצירים. זה מושג חדש, אנחנו ידענו תמיד על ציר המספרים, היום יש לנו מערכת של צירים. אז אני הבאתי לכם פה ציור או שרטוט של מערכת צירים, וכתוב ככה, תחשבו על אולם קולנוע שבו יש שורות וכיסאות. קנינו כרטיסים לסרט וקיבלנו את המקומות הבאים, שורה 9, כיסא 4. אז בואו נראה מה זה שורה 9. אנחנו עולים למעלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אנחנו כאן, בשורה. כיסא 4, 1, 2, 3, 4. אז זאת הנקודה כאן, זאת הנקודה של שורה 9, כיסא 4. מה זה שורה 5, כיסא 7? שורה 5, 1, 2, 3, 4, 5. זה שורה 5, כיסא 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זאת הנקודה של שורה 5, כיסא 7. אתם רואים? נסמן את השורות על ציר ה-Y ואת הכיסאות על ציר ה-X. זאת אומרת, אם זה שורה 9, זה כאן, זה ציר ה-Y. Y. ואם זה כיסא 7, זה ציר ה-X. ציר ה-X וציר ה-Y. אני מקווה שזה ברור. הלאה. מה יש לנו פה עוד? יש לנו פה, למערכת הצירים, יש שני צירים. ציר אופקי, שנקרא X, וציר אנכי שנקרא Y. אתם רואים, פה כתוב Y, זה הציר האנכי, ופה כתוב X, שזה הציר האופקי. תחשבו על הציר האופקי כמו האורך של המלבן, או הבסיס של המשולש, כן? אם יש לנו משולש, אז הציר ה-X הוא הבסיס שלו, והציר האנכי, זה כמו הגובה שלו, זה הגובה של המשולש, ציר ה-Y. למערכת הצירים יש ארבעה רביעים. זה רביע אחד, זה מה שנקרא רביע. רביע שני, רביע שלישי, נרד קצת למטה, ורביע רביעי. ורביע. שלישי ורביעי. בואו נעלה את זה קצת למעלה. את הנקודה O, זאתי, מסמנים כראשית הצירים. אתם רואים כאן, איפה שהצירים נפגשים, זה הנקודה O או 0. לכל נקודה A במערכת הצירים יש כתובת מסוימת שמורכבת משני מספרים. A, הנקודה A, ועושים, פותחים סוגריים, A, סוגריים, X, הערך של X והערך של Y. אז אם למשל אני יושבת בשורה 5, זה שורה 5, בכיסא 6, אני כאן. אז ה-A שלי יהיה שורה כיסא 6 ושורה 5. נכתוב את זה ככה. והמספר בכתובת X נקרא שיעור ה-X של הנקודה, והמספר בכתובת Y נקרא שיעור ה-Y של הנקודה. אתם רואים, פה יש לי שיעור ה-X של הנקודה זה 6, זה שיעור X של A, ויש לי פה 5, וזה שיעור Y של אותה נקודה, של A. אתם רואים? למשל, הנקודה, פה כתוב לי 3, 6. אז אם כתוב לי 3, 6, ה-3 יהיה ה-X וה-6 יהיה ה-Y. תזכרו תמיד X לפני ה-Y. אז בואו נספור 3X, 1, 2, 3, זה ה-X. ונעלה למעלה 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. הנה עוד נקודה, A. נקרא לה A1, שזה 3. 6, זה הנקודה השנייה. ואני לא יודעת, זה לא כל כך קשה, ה-Y וה-X,
ל-y יש גם מינוס y ול-x יש מינוס x. אנחנו נלמד על זה בעתיד, אבל אני לא חושבת שזה כל כך מסובך. אז תחזרו על זה, מה יש פה? יש פה נקודות, יש לכל נקודה יש שיעור. זה כמו שהסברתי לכם עם הקולנוע, יש שורה, עולים למעלה, יש כיסא, הולכים קדימה על ציר ה-X. זהו, תחזרו על זה.